הזאת הולכים לקרוא את פרשת פינחס. שבת קודמת ראינו את פרשת בלק, ראינו את שני הרשעים הללו, בילי ובלק, שני הכלבים האלה שהם נבחו חזק מאוד, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד סגר להם את הפה, אבל סגר להם את הפה, אבל את העצה הנוראה שלהם זה לא כל כך הלך. הנה היו לבני ישראל איך על ידי בלעם בן בעור, סוף הפרשה הקודמת, דבר לא רע. מה היה? ויחל העם לזנות אל בנות מואב. היום הייתה הפטירה של אור החיים הקדוש, זכותו יגיד עלינו ועל כל ישראל, קודש קודשים, ענק שבענקים, רבנו חיים בן עטר, זכותו יגיד על כל ישראל. אין לתאר ואין לשאר את גדולתו ומעלתו של האיש. גדולי ענקי הרוח של אותו תקופה, של הדור שהוא חי בו, זה היה תקופה של הבעל שם טוב, הוא חי ביחד איתו באותו תקופה. הם היו נפגשים, היו מביאים את המשיח, נפגשו לפגש כמה פעמים, ומהשמיים תמיד העיפו את שניהם, בעל שם טוב כמעט טבע, הוא ראה מה שהלך שם. אמר מהשמיים לא מרשים. אז באותה תקופה אמרו על האור החיים הקדוש, לרבנו חיים בן עטר, סוכן בכל ישראל, אמרו עליו, שאלוואי, כך אמרו אותם אדמו"רים שהיו קדושי עליון, אלוואי שנצליח שהגוף שלנו, שהנשמה שלנו תהיה קדושה כמו הגוף של אור החיים הקדוש. אז תבינו מה האדם הזה, אם אפשר לקרוא לו אדם בכלל, לאן הוא נסק, לאיפה הוא עלה. לפני כל תפילה היה טובל, מחליף את כל הבגדים כמו כהן גדול, הוא היה איש פלא. כל פנים, הוא כותב אור החיים הקדוש, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. מה זה ויחל? לא מלשון התחלה, ונעשה חולין, ויחל, נהיו חול, התחללו. איזה נפילה. בלעם הרשע, מנוול, לא מצליח לקלל. הקדוש ברוך הוא לא כועס באותם ימים. מה יזעום? לא יקוב לו כבועל, מה יזעום לו זעם אדוני. לא מצליח, אז מה הוא עושה? לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך ואחרית הימים. מה הוא מלמד אותו? אלוהים של אלו שונא זימה. תחתיר אותם בזימה וגמרנו. אתה מפרק אותם. וכך היה. ואז הם שלחו את כל המשלחת של המלאכי רעים הללו, כל הנשים הארורות הללו, לטמא את בני ישראל, והצליחו. ויחל העם לזנות את בנות מואב, ותקרן על העם, ויאכלו מזבחיהם, השתחוו לאלוהיהם, בר מינן, עבודה זרה, ועריות, שם יצילם. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, כמה הדבר הזה נורא והיום. כמה סכנה שבמציאות הזאת, שלצערנו היום עושים את זה כאילו שזה דברים של מה בכך. כל המראות נגעים הללו, כל המחשבים והאינטרנטים למיניהם, וכל הסרטים בטלוויזיה, וכל הערוצים למיניהם, וכל החוברות השם יצילנו ועיתונים, ויפתח השם את פי העתון, אל תקרא העתון אלא העיתון. כל הגיהנם הזה זה חורבן העולם. אנשים לא מבינים מה הם עושים לעצמם. משפחיתים לעצמם מנפש ועד בשר. וזה נורא והיום. וזה נהיה קל אצלנו כי התרגלנו. אבל צריך לדעת שהשם שונא את זה. וזה מביא בר מינן צרות ואיסורים. וזה הביא מגפה נוראה, 24,000, רבותיי, 24,000, וזה היה כשפנחס עצר את זה בסי, אם הוא לא עוצר ולא חיליתי. ולא חיליתי, משמע אם בחינה חס לא עוצר, חס ושלום זה נגמר. שתבינו, בלעם לא היה פרייר, הוא יודע בדיוק איפה הבטן הרכה. בחטא העגל, שכמה הוא נורא, כמה! ימיד אחרי מתן תורה, מה יותר גרוע מזה? חוטאים בעבודה זרה. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתי לך ממצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. והולכים עושים העגל. שם מתו 3,000. וכאן מתו 24,000. תעשו חשבון, אחים יקרים. שם 3,000, ופה 24,000, בחשבון פשוט זה פי 8. מביא. מצד הגאווה, מצד האהבה, מצד המדרובים, מצד החמרים, לא יודע מה יהיה הסוף. אבל אנשים לא מבינים שהסכנה פה היא נוראה.
חושבים שאם רבנים מדברים על זה, אז זה בגלל שהם שונאים את העם. בדיוק ההפך, בגלל שהוא אוהב אותך ורוצה שיהיה לך טוב ולא לך צרות. יש אנשים אצלם כל דבר, עוד הרב, אתה חייב להוריד לי עין הרע. אין להם עבירות, רק עין הרע. זה בטוח מעין של השכנה מלמעלה עם מחשמה. אין מצב אחר אח שלי, אין מצב, זה רק היא. תגיד לי, אין לך עבירות? יש גמרא, מסכת ברכות. הגמרא אומרת, מי שרואה שיסורים באו עליו, בר מינן, מה יעשה, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. הגמרא שם התמוהה, הגמרא הייתה צריכה להגיד, מי שראה איסורים באו עליו, שיסתכל על החלון של השכנה במקום השלישית, עם העין שלה עליו או לא. אין גמרא כזאת. יש עבירות? אין איסורים בנו אבון ואין מיטה בנו חטא, כך דברי הגמרא. מה? סתם? אין סתם. מה עכשיו כל הצרה הזו שאנחנו מצאים בה היא בדיחה? בכלל לא. לא! זה מצב קטסטרופלי שאף אחד לא יודע מאיפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. הם לא יודעים, אין להם אחיזה, הם לא יודעים ממה לתפוס אפילו. הם לא יודעים, הם לא יודעים. אנשים בארץ נמצאים פה בהלם, והם חושבים שהממשל לא עושה כלום. זה לא שהוא לא עושה, הוא לא יודע מה לעשות. הקדוש ברוך הוא מראה לכולם שהם מטומטמים. אתם משחקים אותם בולי בולי, אנחנו למעלה ועושים, מי אתה? הוא עובד עצות, הוא בעצמו פוחר את אצבעותיו ואומר, בוא'נה, לאן אני הולך? לאן אני הולך? מה אני יכול להגיד? מה אפשר לעשות? מה, הוא יבוא לנגיף עם רובה? לאן הוא ילך? אתה מתעסק פה עם מישהו שאתה לא רואה אותו, אתה לא יודע איפה, אתה לא יודע מתי הוא מתקיף, אתה לא יודע כלום. אז מה? זה נורא והיום. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו חייב להתחזק. לא צריך, חייב לתפוס את עצמנו לידיים. הניסיונות לא קלים. לא צריך היום לפתוח מכשיר כדי לראות. יוצא הרחוב, נשרף לך המוח. אז להיות חזק. אז לפחות ברחוב, אני אומר, וואלה, לא הצלחת כל כך. אבל לבוא הביתה וברשת, במו ידיך אתה מביא את זה אליך, זה פושע. ברחוב עוד יש לך תשובה לקדוש ברוך הוא, נו. בנו של עולם, הייתי אנוס, הלכתי לעבודה, וואלה, לא הצלחתי, נסתדל. סייד. אבל באת הביתה, מה, אני עושה ככה, אני עוד זוכר את היבוד של פעם. אנשים מסתכלים עליו, מה הוא עושה? היום עושים ככה, שכחתי, סליחה. היום זה כבר ככה. היום נראה לי לא, יש כאלה עושים ככה. זה כבר יש היום, איך קוראים לזה? בית חכם. אתה יודע מה זה בית חכם? אתה מדבר איתו. זום זום יפתח. נפתח הדלת. מסגן! דק. אתה בדרך רוצה להגיע לבית קר. אתה שולח עם הטלפון שלך איזה סיסמה, נדלק המסגנים, אתה מגיע לבית קר. אתה רוצה קפה, אתה מפעיל את הגז, מגיע הקפה מוכן. אתה רוצה להתקלח עוד לפני שהגעת הביתה, הוא מקלח אותך בבית עוד לפני שהגעת. בית משוגעים נהיה פה, בית משוגעים, זה עולם שלא נורמל עם זה. זה עולם שנדפק לו המוח. רבותיי, אני אומר לכם שאני הייתי ילד, החיים פה היו פי מיליון יותר יפים. כל אחד יגיד לכם את זה. וכל השטויות האלה שיש היום, הם הביאו רק צרות לעולם. כל הטכנולוגיה הביאה צרות לעולם, מחלות שלא דמיינו. צרות ואיסורים. למה? כי הטכנולוגיה הביאה אותנו לעבירות החמורות ביותר. מה שפעם היית צריך לטרוח, לדבר עם בחורה. מדבר אצלכם אצל חילונים. כשאני הייתי ילד, רבותיי, מתחיל לפני 40 שנה, גבר שמצליח לדבר עם בחורה היה גבר. אתה אומר, תן לך סתירה, עליהם כבוד. היום היא קוראת לך. אין בושה. זה נאבד, הפסדנו את זה. הבושה שלה היא בת היהודית של הכל כבודה בת מלך פנימה, הצניעות. רבותיי, היום חרדיות שלא עמדו לכם, חילוניות של פעם ככה נראות. שמעתי את הרב גודלבסקי, מי שמכיר אותו, הוא סיפר שלפני 70 שנה, נשים חילוניות הלכו לים והם נכנסו עם הבגדים למים. אז עם הסמלה היא נכנסה ועם גרביים על הרגליים. נשים חילוניות הולכות עם גרביים. אז היא אומרת לחברה שלה, אני לא יכולה לצאת מהמים, עפו לי הגרביים ואני לא יכולה לצאת, אז תביא, לכי תשיגי לי גרביים שאני אוכל לצאת מהמים. הביאה לה גרביים למים שתוכל לצאת. כאילו... איפה אנחנו אוחזים, תגידו? אני דבר לכם על חילוניות. איפה אנחנו אוחזים היום? לא, לא, חלילה, אינני בא לקטרג, אני בא להציג מצב, לאן הידרדרנו. אינני בא לקטרג כי אני חושב שזה אפילו לא קטרוג, כי אנשים הם לא מבינים כלום. הבחורה בטוחה שזה מותר. מה יש בזה? אנשים למדו מילה, זה טבעי. מה זה טבעי?
כל דבר יש תירוץ, זה טבעי. אז בן אדם רוצח, זה טבעי. אני בטבע שלי, אח שלי, עצבני, דוקר. איפה זה ייגמר? זה טבעי שאני מתעצבן, אני מוריד כף למישהו. זה טבעי שאני זה, אני פוגע. זה טבעי. מה זה טבעי? אז גמרנו על העולם, אין מה לעשות, אין מה לחנך בכלל. טבעי וטבעי וטבעי. שטויות ואבלים. צריך חינוך, צריך גדרים, צריך ערכים, צריך מציאות של הבנת חיים. צריך לדעת, אח שלי, היום פגעת במישהי שהיא לא שלך, מחר יפגיעו במישהי שהיא שלך, בדיוק כמו שאתה עשית. מה שעשית, חוזר לך כמו בומרנג. כי כמו שאתה מזלזל, גם חבר שלך מזלזל. אבל אם העולם שמור, ואדם יודע שהתא המשפחתי שלו הוא חזק, אתם יודעים לצערנו כמה בגידות. לצערנו כמה, אני אומר לכם, כמה אם הייתי כותב ספר ממה שהקירות שבמשרד שלי שמעו במשך 30 שנה, אז זה היה יותר מעובי של ספר טלפונים. אז זה היה. אתה לא מאמין. אומר לכם, גברים שאני דיברתי במשרד, שחשבתי אותם לאנשים הכי הכי עדינים בעולם. וואו, מה שהם עוברים, מה שהם עושים, מי מתעסקים. כמה כאלה באים, אומרים לי, הרב, אני דבוק עם אישה נשואה, אני לא יכול לצאת ממנה. אני הולך אליה, ואני בוכה, ואני עוד פעם נופל. אתם לא מבינים מה שהולך, והיא קורא לו, והיא מפתה אותו. מה הולך כאן? ואתם חושבים שהיא אשמה? הוא אשם? אף אחד לא אשם. הרחוב, הסטנדרט הרחובי היום נהיה נורא והיום. הזלזול שמדברים על הדברים האלה של בינו לבינה, הגמרא, מסכת שבת אומרת, הכל יודעים למה קלה נכנסת לחופה, אלא כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנום. אני כמה הגיהנום עמוק מביאים בוב כתוד חופרים לו, שיהיה לו יותר למטה. מה אתה מנבל את הפה שלך? מה אתה מדבר דברים? לפעמים שומע אנשים מבוגרים בגיל 80, 70. אתה עומד ליד חופה, אתה שומע את השטויות שהוא מדבר, אני מתבייש, בא לי להתעלף. בא לי להתעלף. אני ישבתי פעם, אני אומר לכם, אני הייתי בן 18, 19. ישבתי באוטובוס, שמעתי זקן מדבר עם איזה בחור צעיר, על החברה שלו. אז לא הייתי כזה, לא, זה היה שהייתי, עוד לא התחזק, בגיל 16-17 כזה, עד לא הייתי חזק כזה, אז היה לי הראש שלי כבר כמעט 90% בחוץ. שמעתי אותי איך הוא מדבר, לא יכולתי. קפה לי אדם בעורקים, לא האמנתי, בואי נה, אמרתי, בואי נה, בן אדם מבוגר מדבר כזה גועל נפש. מה זה? וכל המוח שלו, מסכן, שטוף בזימה, גדל, כל כולו עקוב, כל כולו תמה מתומה. כל המתמה עצמו מלמטה, מתמיין אותו מלמעלה. מתמה עצמו בעולם הזה, מתמיין אותו בעולם הבא. תצמיע עצמו מעט, מתמיין אותו הרבה. מראה במסכת יומה מביאה ככה, נורא והיום. אז מה? זה הצורה שאנחנו רוצים להיראות בגיל 80. כל המוח שלך עסוק בנשים, שאתה עושה אבצ'י אף לך השיניים. ואתה רציני, זה המוח שלך. כמו שתהיה עסוק בקדושה, בתורה, בדברים נעלים, ואיך לחנך את הדורות הבאים. זה מה שיש לך להציע. מוח מזובל יותר משל צעיר, ודאי שיותר משל צעיר. אתם יודעים למה? פשוט. הניסיון שהוא צובר במשך שנים הוא הרבה יותר גדול. יש לו 80 שנה, הוא רק 30 שנה. ואתם יודעים כמה הוא מסתכל וכמה הוא... ההבדל בינו לבין הצעיר זה שהצעיר יכול והוא לא יכול. אז הוא יותר סובל פשוט. אבל הוא מטומטמה כל כולו. הגמרא אומרת, אחד מהאנשים שהשם שונא אותם זה זקן מנאף. זקן מנאף, אתה גם זקן ואתה גם מנאף, עוד לא עצרת לשאול את עצמך, בוא נה, אתה כבר מריח עוד מעט פרחים מהשורש, לאן אתה הולך? כאילו מה אתה, לא נדפק לך השכל כבר, לא עצרת, די, אין סוף, זה לא נגמר. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כן, הגמרא אומרת, אז מה תגיד? אז מה אני אעשה? יש לי יצרים, אני בן אדם, מה אתה רוצה? מה זה טבעי? מה אני לא, מה אני נורמלי, מה אתה רוצה? זה נורמלי. אתה צודק, אבל הגמרא אומרת, אין... יצר הרע שולט אלא בלב הפנוי מן החוכמה. תדעו לכם. הבור ריק אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו. אם יש מים, מי תורה בפנים, אין מקום לנחשים להיכנס ולא לעקרבים. הוא ריק, אדם ריק, אדם משועמם, אדם מבזבז זמן, יש מקום לכל הנחשים והעקרבים להגיע אליו. למה אתה יושב בחוסר מעש? למה אתה לא פותח ספר? היה פעם אחד מגדולי האדמו"רים שהיה מתמיד עצום, אז הם הגיעו לתחנת הרכבת, הם צריכים לנסוע. אז הרכבת התעכבה בחמש דקות, אז הוא אמר למשמש שלו,
אומרים מה זה משמש, הולך תמיד עם הרב. אבל תראה, אמרו שהרכבת מקבלת 5 דקות, אני לא יודע איך מבזבזים 5 דקות. או שאתה בא ושאומר לי דבר תורה, או שאני אגיד לך דבר תורה, או שתביא לי איזה יהודי שאני אתן לו עצה ותושייה, אני אעץ לו, שייתן לי איזה קוויטל, קוויטל זה פתק, יודעים, אדמורים קמים תקים, לתת עצה לבן אדם, או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות. אנחנו לא צריכים קורס לזה, אנחנו אלופים בזה, ברוך השם. בטלה זה גן עדן. בטלה מביאה לידי שעמום, ושעמום מביא לידי כל העבירות שבתורה. כך לימדו אותנו חז"ל. אמר האדמור מקוץ לתלמידים שלו, אני לא רוצה שלא תעשו עבירות. אז מה? אני לא רוצה שיהיה לכם זמן לעשות עבירות, תהיו כל הזמן עסוקים. רבותיי, זה הפתרון לכל הצרות. מי שיהיה עסוק בתורה, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת יוונים. מי שיהיה עסוק בתורה, במצוות, במעשים טובים, בחסד, בלעזור לאשתו בבית, בלעזור לילדים, בלעזור לשכנים, בלעזור ולעזור, וללמוד וללמוד. ויש לו תפילה, ויש לו זה, אין לך רווח, אין לך זמן, אפילו אם אתה רוצה לעשות שטויות, אין לך את הזמן הזה. והתלקטו אל יפתח אנשים ריקים. יפתח, מי שפותח את הדלת, יש לו זמן, פותח, רק אנשים ריקים יגיעו אליך, תדע לך. אנשים מחפשים, אשתי, את חייבת לתת לי פעם בשבוע את הזמן שלי, אני הולך ביום חמישי בלילה, ביום חמישי בלילה זה יהיה זמן, זמן ההוללות. מה שבכל הצדיקים ביום חמישי בלילה זה היה ליל שישי, שהם לומדים כל הלילה, היום זה נהיה יום המשוגעים. מה יושבים בלילה, והמלך והמן ישבו לשתות. מביאים טרינקים, ומקפיצים תקילות, ווואלה, חוזרים שוגעים הביתה. אתם יודעים כמה אנשים מתלוננות לי על זה? תגיד לי, אתה חולה נפש? מה עובר עליך? לזה אתה קורא פורקן? זה פירוק עצמות, זה חיים, זה גועל נפש, וזה התחתנת להמלל את אשתך ואת הילדים שלך להיות שתיין? לא, אני רק שתיין, פעם בשבוע. שתיין של פעם בשבוע, מה זה משנה, שתיין של פעם בשבוע, פעם בשבוע, אתה שתיין? מה זה הצורה הזאת? איזה מין חיים בושה וכלימה אלה? הולך לבזבז שעות, במה? מה עושים שם, רבותיי? מושב לצים לא יושב, מה אתה עושה שם? יושבים, שותים, מדברים שטויות, אבלים, לשון הרע, רכילות, מה יש לעשות? מה, הם לומדים תניה? מה, הם לומדים גמרא? הם מריצים סוגיות? מריצים זוגיות הם מריצים. הם הורסים את החיים שלהם ושל הסובבים אותם. ותדעו לכם, רבותיי, הטיפשים האלה שמשכנעים את החבר שלהם. נו, תבוא, נו, עזוב את אשתך, נו. תשכנע אותה, עזוב אותנו, אל תשים לב אליה, אל תהיה נקניק, אחי. נקניקיה שברחה מפיתה אתה, אח שלי, תגיד לי. תהיה מה? תהיה רשע? זה מה שאתם מכוון להגיד לו? רבותיי, אתם לא יודעים כמה בתים כאלה נרסים, אין לכם מושג, אני שומע את זה ואני מזדעזע. ולצערנו זה לא פוסח אפילו אנשים מכיפה. חרדים. מה אתה עושה? יום חמישי אני נראה חבר משים קריוקי. קרמה? קרמה? קריוקי! יושבים ושרים כל המשוגעים, ההוא מסטול. מה אתה עושה? מה אתה מנסה לעשות? להראות את כולך עורב? להראות שאתה טיפש, להתבזות לפני כולם? מה המדרש אומר? המדרש בילקוט שמעוני כותב, ויחל נח איש האדמה. מה כתוב פה? ויחל ישראל ולזנות אל בנות מואב, ויחל נח איש האדמה. ויחל שנעשה חולין. איך שהוא יצא מהתיבה, מה הוא עושה? ויטע כרם. נוטע כרם. ואחר כך הוא עושה יין. וישת מן היין, וישקר, ויתגל בתוך העולו. וי, וי, וי איתה כרם, וי יחל, וי איתה, וי, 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 אוי ואבוי, אומרים חז"ל. מה זה יין? לאן הוא מוביל את האדם? כך גם היה פה. נתנו להם לשתות יין. וככה הביאו אותם לזנות. יין מוביל את האדם לכל הדברים הנוראים שיש בעולם. מאבד השכל שלו. איי, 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 אומר המדרש, תקשיבו טוב. ראה השטן את נוח שותל גפן. שואל המדרש, איך ואיך נוח באותו יום שתל? איך זה יכול להיות? אומר המדרש, באותו יום הוא שתל את הגפן, באותו יום הוא גדל, באותו יום יצאו ענבים, באותו יום הוא שחט, באותו יום הוא שתה יין. איך באותו יום, ריבונו של עולם? אומר המדרש, ראה השטן שנוח הוא מתעסק בשטויות, אמר אני אעזור לו. מה עשה? הלך, הביא כבש, שחט אותו, שפך את הדם שלו על הכרם.
הלך, הביא אחריו בתור, קוף, שחט אותו, שהפך את הדם שלו על הכרם. הלך, הביא חזיר, שחט אותו, שהפך את הדם שלו על הכרם. הלך, הביא אריה, שחט אותו, שהפך את הדם שלו על הכרם, ואז נעשה נס, הכל נהיה בשנייה. גם היין וגם הענבים, הכל בסדר. אומר המדרש בילקוט שמעוני, למה דווקא את החיות האלה הביא? כבש, קוף, כבש, אריה, קוף, חזיר, מה זה? גן חיות? תביא גם היפופוטן. למה שכחת את האחרים? שיהיה קצת איזון. משהו מהגדולים. היפופוטן, איזה קרנף, איזה פיל לאיזון. אומר המדרש בילקוט שמעוני, תקשיבו טוב. רצה השטן לומר, תראו, בן אדם ששוטה בהתחלה הוא כמו כבש תמים, עדין, אחרי זה הוא נהיה כמו קוף מהבול. אחרי זה הוא מראה לכולם שהוא אריה. בואו נה, אל תראה אותי ככה, אני קוף אבל אני אריה, אני חזק. אחרי זה נעשה כמו חזיר שמתפלש בתוך הזבל שלו, הוא מקיב ובתוך הזבל שלו, של הכי שלו, הוא מתגלגל בפנים. הבנתם? אז זה לא סתם. אז אתה רוצה להיות משוגע, אח שלי, משוגעים לא חסר. בוא נראה אותך נעשה נורמלי. בוא נראה אותך נעשה אחד שהולך לא עם הזרם כמו דג מת שהולך עם הזרם, אלא נגד הזרם. אני לא כמו כולם, אני אחר. יש טיפשים בעולם, הם מסכנים, אני מרחם עליהם. אבל אני לא רוצה להיות כזה. אבל החברים אומרים לי בוא בוא בוא. אז אני אגיד להם לא לא לא. אתה יודע להיות גבר? גבר? זה לא אחד שאומר כן. גבר אחד שיודע לעמוד על שלו. אשרי הגבר, על יצרו גובר. לא. למה אתה לא בא? מה, אתה נקניק? כן, תביא לי חרדל. זה הבעיה שלך? פעם אחת יצחקו, פעמיים יצחקו, שלוש, יותר לא יקראו לך. למה ללכת עם טיפשים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובמושב לצים לא ישב. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, זה המזמור הראשון שדוד המלך פותח בו. למה הוא פתח במזמור הזה? דע לך, אי אפשר להשיג תורה. אני מתחיל איתך לפני שאני מדבר על תורה דוד המלך. תדע לך, הדבר הראשון, תנה בתורתו יגיע יומם ולילה. אתה רוצה להצליח בתורה? תנאי ראשון, רבותיי, אני אומר את זה לכולם. תנאי ראשון, תתנתק מחברים רעים. תקשיב לי מה שאני מדבר אליך, אח שלי. יש כאלה? לא, אבל אני רוצה לחזק אותו. ברוך הבא לכבוד הרב המרצה בערכי. חזק את עצמך, תבלבל את המוח, אשר שלא יגידו לך אצילו את המציל. הוא הולך להציל אותו, צריך להציל אותך בעצמך. אל תבלבל את השכל. אל תהרוס את המשפחה שלך ואת אשתך, אתה התחתנת איתה בינתיים, לא איתו. מי שקראת את הברית זה עם אשתך, אם אשתך אומרת לך לא, אז אתה לא הולך. וגם אם אשתך אומרת לך ללכת, תגיד לה, אני לא הולך למקומות כאלה. כן, איך אני? שאני שעולה לך בצד ראשי המדרך, אתה אם לא עמד ומושב לצים לא ישב. חזל אומרים, מסכת עבודה זרה, הלך, עמד, ישב. לא הלך, לא עמד, לא ישב, בשביל מה? כיוון שהלך, אני רק אלך איתם, נלווה אותם. כיוון שהלך סופו לעמוד, כיוון שעמד סופו לשבת. אח שלי, אין שום קרבה, אני לא בא. טוב, תלווה אותנו במדרגות. חבר'ה, שיהיה לכם אחלה לילה, ואני הולך הביתה. יש לימוד תורה, אפשר ללמוד אם אתה כל כך. אתה הכי מצחיק, הם יושבים 3-4 בבוקר עם קריוקי. תגיד לו, שמע, פה בית כנסת יש לימוד עד אחד בלילה. אתה אחד בלילה? מה, אתה השתגעת? אני בשעות האלה נשפח. בקריוקי מעניין, הוא לא נשפח הבחור שלנו. ברוך השם, הוא מתאושש יפה. בשלוש הוא מראה לכולם, מה קרה לכם? אתם גנובים, מה זה שלוש? בוא נה ארבע. רוצה להראות עצמו גבר. כשהוא מגיע לתורה, אז הרב, חילה, מה, אני גמור. הולך לעמוד, אתה רואה אותו. מה קרה? הגמרא אומרת, לא עייניש במילה דעלמא ולא להה. לא במילה דאורייתא ולא. מה פירוש? אדם מדבר שטויות, לא מתעייף. איך שמתחיל לדבר דברי תורה? אני גמור. לך, אני גמור. שבו פעם, תעשו ניסיון. אנשים יושבים פטפטים שטויות, ידברו שעות, תעצור אותם שנייה, תגיד להם, חבר'ה, שנייה. דיברנו כל כך בשעות 5 דקות עם משהו דברי תורה. משה, יו, אני חייב לטוס. תראה, פתאום כולם טסים. פתאום תורה שדה תעופה. איפה כולם? דברי תורה, כולם עייפים. מה קרה? לשטויות אנחנו פתוחים, ברוך השם. כשמגיעים לאמת, פתאום כולם בורחים. אמר מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עליו בכל ישראל, אומר, חז"ל אומרים, כשאדם נפטר מחברו, זאת אומרת, אנחנו עכשיו הולכים
מדבר איתו והוא צריך ללכת. נפטר מחברו, אומרת הגמרא, להיפטר ממנו אלא בתור, אלא בדבר הלכה, שמתוך כך זוכרהו. זאת אומרת, תגיד לו איזה דבר הלכה, וזה מתוך כך יהיה לו זיכרון, וזה שמירה בדרך. סתם כך צריך לדעת, שמי שרואה את חבר שלו, או הבן שלו, או אשתו, או אישה רואה את בעלה, לא משנה, יוצא לדרך, יגיד לו, אומר הבן איש חי, יגיד לו, יחיד ורבים, הלכה כרבים. למה? זה ראשי תיבות של י' ו' א' ח', שזה סופי תיבות של כי מלאכיו יצווה לך. שמתם לב, כי זה עוד י' אחרונה, מלאכיו זה ו', יצווה זה ה', ולך זה ח'. זה שם קדוש ששומר את האדם בדרך, מכוון בשם הזה, וזה מצוין. אני לא אפטר ממנו בשטויות. מרן הרב עובדיה על דרך הצחות. אומר, רוצה להיפטר מחברו, אל להיפטר ממנו, אל בדבר הלכה. יש לפעמים, אתה רוצה להיפטר ממישהו, אתה לא יודע איך. תופס לך בדרך, אוכל לך את הראש. מדבר, מדבר, בלבל את המוח, בלי סוף. מה, אתה רוצה להיפטר ממנו? תגיד לו, תשמע הלכה, אח שלי. תראה, תוך שנייה הוא הולך. אתה רוצה להיפטר ממנו? תשמע הלכה, אח שלי, תשמע, אתה חייב לשמוע, אני למדתי עכשיו איזה הלכה, חבל לך הזמן, תקשיב טוב. הלכה? מה שעה? בונה, נזכרתי! תראו, פתאום הוא נזכר בנשכחות ובישנות, זה... מה קרה? זה סגולה גדולה להתפטר מינות ניגים. קצת דברי תורה, כולם בוכים. וזה מזעזע. וזה מזעזע. משהו שכולם היו צריכים להתדבק בו, ולרצות אותו, בורחים ממנו. משהו שכולם היו צריכים לברוח ממנו, כולם נדבקים בו. יש, במדרש, רבי יהושע בן לוי, היה הולך עם אליהו הנביא בדרך. היה מראה לו אליהו נביא כל מיני דברים שעתידים להיות לעתיד לבוא. מה הראה לו? פתאום מגיעים לאיזה חנות. שתי חנויות, אחת ליד השנייה. אחת מוכרת בשר נבלה. חנות, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, ריח בר מינן. מקילומטר אתה נחנק. והשנייה מוכרת בשר תלה טרי. מה זה ניקיון בית מרקחת? בזו המלוכלכת והמתונפת עומדים בתור עד זימבבואה. ובשנייה אין אחד. פשוט הבן לוי לא מבין. אמר לו, מה זה? אמר אליהו, תגיד לי. אמר לו, אני אגיד לך. זה מה שיהיה בימות המשיח. מקומות של אבון ועבירת תינופת יעמדו בתור. מקומות של תורה ויראת שמיים. אמר לו, תשמע, זה כבר לא יהיה כל כך הרבה קליינטים. עד שלאט לאט יתרבה הדעת. אתם מבינים מה שהולך? מחפשים את הדתיים, מחפשים. לשוטרים אין עבודה, אז הם מחפשים את הדתיים, לצאת להם כנס, להביא את מסכה. עוד בלילה עשיתי סיבוב עם אשתי בפארק הלאומי. אמרתי לה, סתכלי. אנשים במסעדות תפוצץ, אחד לא עם מסכה. אנחנו, איך אמר לי מישהו, הרב, אני אומר לך, אשתי אמרה לי, היא הייתה באיזה חתונה, והיא הייתה יחידה עם מסכה, והרגישה כזה לא נעים כמו דתי שהולך בתל אביב עם כיפה. כאילו, אתה נראה כמו מפגר, כאילו, מה זה המסכה הזאת? רבותיי, הם עוברים לנו ליד, הם עוברים ליד בתים, היום אמרו לי שהיה איזה 15 שוטרים לידינו. אני ראיתי אותם עד היום, לא יודע, אצלנו, אבל אמרו לי שהיום הם הסתובבו, חפשים. למה אתה לא הולך לשם? למה אתמול בלילה שוטר תופס ילדה בירושלים בת 14? בת 14. 10? אני שמעתי את מה שהייתה בת 14, אבא שלה דיבר. עם אחותה בת 6. היא מסכה הולכת ברחוב, היא יצרה מהחום לשתות ברד, אז היא הזיז את המסכה, שוטר עומד ואומר לה, אני אקח אותך לניידת, אתה צורח עליה, מכניס על הטראומה. תגידו לי, מה הולך כאן? אנחנו נוצאים איפה? מה, על מי אתה גבר? לאן אתה הולך? לאן? תגידו לי, רבותיי, לאן העולם הזה מתדרדר? מה, מה? אתם חושבים שהשוטר הזה אשם? לומר לכם את האמת? לא. רבותיי, השוטרים לא אשמים, אף אחד, מי אשם? התקשורת המתונפת הזאת. שיוצרת קוטביות בעם, השוטר הזה שומע את התקשורת, תקשורת, מה אתה מצפה? יש פה שטיפת מוח, אנשים אומרים, דתיים יש עם שטיפת מוח? אתם יודעים, זה שטיפת מוח תקשורתית, יש כאן בארץ הזאת נגד חרדים? זה הזוי! אמא בשבוע שעבר יוצאת מהאוטו חרדית, עם 4 ילדים מאחורה, יוצאת כי הילדה שלה בוכה מאחורה, אז יוצאת שנייה מהאוטו, שוטר סס עליה כאל קרב, ונותן לה דוח עליה ועל כל הבנות שלה. אני באוטו, היא אומרת לו, אני באוטו, יצאתי שנייה, באוטו מותר להיות בלי מסכה, שנייה, ילדה בכתה, גברת, או, יש לך גם ילדים באוטו, 2,000 שקל קנס, אנשים אין להם מה לאכול, מה הולך כאן, תגידו לי. הוא אשם השוטר, אני לא מאשים אותו. זה שהוא יש לו לב רע, זה בטוח. אבל אני לא מאשים אותו. כי סוחבים את האנשים, רבותיי, לפינות כאלה אפלות, שזה לא נתפס בשכל אנוש, מה קרה? אתם יודעים את מי השוטרים תופסים? לא את זה שעושה לך את כל הבלגן בכביש ומסוכן ונוסע כמו מטורף. אין לך חגורה, את זה הוא תופס.
אתה שותך את מי תופס? אני אומר, בוא, אתה מחפש עברייני, בוא, אני אקח אותך לג'ו עריש, בוא תעשה סיבוב. שמה, אני לא בא. בוא, הנה אח שלי, שם אתה שם כסף, וזה חסמים. נטף, שחילת, חלבנה, כל שם מנה כתורך אתה מקבל. בוא! לא, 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 אתה משוגע, תיקח אותי לשם. אברהם, אל תלך ישם, יבוא זה ויוכל אותך אב. אז איזה, על מי אתה גבר? על חרדים שדווקא הם השומרי חוק. לך לתל אביב, בתל אביב, מי שאין לו מסכה, שוטר בא אליו, נותן לו מסכה. בבני ברק אין לך מסכה, אתה מקבל קנס. מה זה? תגידו לי מה זה, רבותיי, מה זה? זה כבר נהיה בולט לעין, זה כבר משהו שכולם, אפילו חילונים כבר מדברים על זה. לא דתי, חילוני, לאן אתם הולכים? ומה שאני רוצה לומר לכם, רבותיי, זה אל תתבלבלו. כשאדם נהיה מטומטם, מטומטם זה לא כללה, זה אטום, הוא נאטם בגלל העבירות שלו, הוא יכול לעשות מעשים ולראות אותם ככה לגיטימיים בעולם. ומהצד אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נעזר, אדם זה לא נורמלי. והוא מרגיש הכי נורמלי בעולם, והוא לא מבין למה אתה רוצה ממנו בכלל. הוא אפילו לא מבין למה בנית אליו. מה אתה רוצה? אני שוטר. אתה שוטה, לא שוטר. אתה שוטה. בתוך הרש, לשים לך קו קטן, שוטה. אתה שוטר? אתה חכוכם על ילדה בת 14? מה אתה עושה? לטראומה לכל החיים? אתה תיקח אותה אחר כך לטפל בנפש שלה? טיפש מטופש, אתה לא מתבייש? מה זה הדבר הזה? לאן אנחנו הולכים? תגידו לי אתם. אבל כשאדם שטוף בזימה וכל המוח שלו בתוך זבל, מה אתה מצפה רבותיי? הבן אדם הזה מלא טומאה, טומאה זה אטימות, סותם את הבן אדם, הוא לא רואה כלום חוץ מאת עצמו, הוא לא רואה כלום. אז מה אתם מצפים? רבותיי, אם אנחנו לא נתאר את הנפש שלנו ולא נתאר אותה מבפנים, מבפנים! אתם יודעים, אמרתי להם את זה ביום חמישי, בלעם הרשע אומר בנבואה שלו, מה טוב הוא עליך יעקב? משכנותיך ישראל, כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כאהלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. כן, ימח שמו הרשע הזה, הוא, קודם כל, אני רק אומר לכם לפני כן, כיוון שהזכרתי את זה, אני, יש לי בעיה שאני נזכר באיזה משהו בתוך פסוק, אז אני חייב לומר אותו. אז הגמרא אומרת על הפסוק, נאמנים פצעי אוהב ונעיתרות נשיקות שונה. בלעם מנשק אותנו כביכול. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך, הוא מברך, אה? אתם יודעים שכל הברכות שלו זה היה כללות, כן? אני מקווה שאתם יודעים. הגמרא אומרת, כל הברכות של בלעם זה כללות, רק הוא עטף אותן במעטה, וכל הברכות שהוא ברך אותנו זה היה כללות, וכולם התקיימו בנו, הכללות האלה, חוץ מאחת, מה טוב הוא עליך יעקב, שאיתה הוא לא הצליח. רשע מרושע, אתם לא מבינים, זה היטלר, צוציק ליד בלעם, צוציק. אומרים חזל על הפסוק, נאמנים פיצי אוהב ונעתרות נציקות שונא. מה זה נאמנים פיצי אוהב? האוהב בא אליך, הוריד לך כפה? נאמנים. אתה עדיין אוהב אותו. אתה יודע שהוא עושה את זה מהאהבה, הוא נותן לך סתירה בשביל להרגיע אותך, בשביל להביא אותך למקום טוב. ואדם בא לעשות איזה שטות, בא להתאבד, בא אני יודע מה, להזיק לעצמו, פום, נותן לו סתירה, מרגיע אותו. אחרי כמה זמן, בוא נתן מזל שתת לי את הסתירה הזאת, בוא נחזרת אותי לעצמי. חזק וברור. ונעתרות נשיקות שונא. אבל השונא שנותן לך נשיקה, אתה מרגיש כאילו הוא נשך אותך פה, את כל את הביז. אחד ששונא אותך פתאום בא למשמחה שלך ובין לך נשיקה, אבו אבוק, מפובטה, מה יש בק, מנובל הזה, איזה מוכתה יש עליו, איך, לא יכול לסבול את זה. שונא אותו, לא יכול לסבול אותו. אומרים חזל, מה זה נאמנים בצבע, ועכשיו תקשיבו טוב. גדולה כללה שכללם, הנביא אחיה השילוני. אתם יודעים איזה היה אחיה השילוני? תארו לעצמכם שרבי שמעון בר יוחאי שעלה לשמיים וביקש. רבי שמעון בר יוחאי הוא לא הולך ככה לגן העדן. לפני שנפטר עלה למעלה, התלמידים שלו, מי שקרא פעם תאידרה, התלמידים שלו רואים אותו יושב והוא נעלם. כולם רועדים. איפה הוא הלך? אמר להם, אני עליתי למעלה לשמיים ובחרתי לעצמי מקום בגן העדן. הוא מסתובב, אומרים, לא איפה אתה רוצה? לא פה, לא פה, לא פה, איפה הוא בחר? מקום בחר בשמיה, עם הנביא אחיה, זה מבני עלייה, זוכרים? מי זה אחיה? אחיה השילוני. גדול וענק, אי אפשר לתפוס. אתה אומר לצורך, ושמעון ברוך הוא יוצא להיות איתו. אחיה השילוני. מה אמר לישראל? ויקה השם את ישראל כאשר ינוד הקנה במים. איזה כללה, בר מינן. ויקה השם את ישראל כאשר ינוד הקנה במים, אין מנוחה. ובלעם הרשע מה אמר? ברכה, אה? מה אומר? כארזים עלי מים, כאהלים נטע השם. אומרים חז"ל, בוא תראה את הכללה, מה זה ברכה של בלעם ומה זה כללה של... תראו, כללה מול ברכה. בלעם הרשע, להבדיל מיליארדי הבדלות. מיליארדי, לאין ספור, אחיה השילוני הענק שבענקים. מה אומר אחיה השילוני? כאשר ינוד הקנה במים. הקנה הזה, אתם יודעים מה מיוחד בו? הלכתם פעם לדוג עם הקל של מטטה? מי שראיתם דג עם הקל של מטטה, קודם כל תדעו לכם שהוא לא יודע מה זה דגים. עם מה הולכים לדוג? עם בושים.
היום כבר עשו את זה מקרבונט, מזה, אני יודע מה. פעם זה מי שיודע, היה מבוס עם קני סוף. למה? כי הוא גמיש. יבוא דק, לא ישמור לך אותו, הוא יתכופף איתו ו... בעיקר השם את ישראל כאשר ינוד הקנה במים. גם אם יבוא שערה, יכופף אותנו, יחזרו חזרה, לא ישברו. בן עמר השמה אמר, כארזי מלא מים. שיש ארז ויש סופה, עוקרת אותו. זה מקלל, ובכללה שלו יש ברכה. זה מברך, והברכה שלו כללה, דפנו וודצ'ו. אתם יודעים מה זה? דפנו וודצ'ו של הפרצוף שלו זה. הסתום העין הזה, קפטן הוא כזה עם עין אחת, מנובל ורשע. אז זה תדעו לכם, זה שונא. הוא משחק אותם נשק, אבל הוא נושך. אבל אני אחזור. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, כנחלים ניטיו, כגנות על הנהר, כעלים, כארזים, כעלים הנטע השם, כארזים על המים. שואלים חז"ל, כנחלים ניטיו, כגנות על הנהר, כעלים נטע השם. שואלים מה העניין של אוהלים? אצל נחלים. מה עכשיו הכנסת אוהלים, נחלים? אומרים חז"ל. אומרים חז"ל. מה הנחלים הללו מעלים את האדם מטומאה לטהרה? הרי אדם טמא, אישה טמאה, צריכה להיטהר. אדם טמא בזמנם שהיה את כל הטומאה שהתורה מביאה, אהב הטומאה. הוא אדם שנטמא במקרה לילה, הוא אדם ששכב עם טמאה. כל מה שהתורה מביאה, זב, זבה, יולדת, מצורע, כל האלה שצריכים טבילה. תשקל צריך טבילה, צריך ערב שמש, צריך חוות קורבנות, מה שנקרא מחוסר כיפורים. כל הדינים שמי שלמד אותם. על כל פנים, וואו, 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 מה הולך כאן? צריך לטבול, איפה לטבול? באמבטיה? לא, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. מה עושה המקווה? מעלה את האדם מטומאה לטהרה. היה טמא, נהיה טהור. האדם הזה היה טמא, נהיה טהור. טומאה זה לא משהו גשמי, זה רוחני. נכנס למים, טבל, עלה, כמו תינוק שנולד. גמרנו. אומרים חז"ל, מה הנהרות הללו? כנחלים ניטיו, מה נחלים הללו? מעלים את האדם מטומאה לטהרה? כעלים נטע השם, ככה עולה תורה, מעלים את האדם מטומאה לטהרה. כשאתם יושבים פה עכשיו, רבותיי, זה מעלה אותנו מטומאה לטהרה. למה? על מה אנחנו מדברים? על טראמפ? טראמפולינה? על מה אנחנו מדברים? על פוליטיקה? מדברים תורה, איך מתחזקים? איך מתקרבים לבורא? לומדים קצת הלכה? מבינים מה זה הקדיש? מהי הקדושה? מה זה הבריחו? מה זה מעלת בית הכנסת? מה מעלתם של ישראל האומרים קדושה לפני הבורא? מה המעלה שלנו בתור בניו של מקום? אז אתה הולך הביתה עם מטען רוחני, אז אתה נטהר. אז אומרים חז"ל, איי, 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 כמו שהנחלים הללו מעלים את האדם מטומאה לטהרה. כך דברי תורה מעלים את האדם מטומאה לטהרה. רבותיי, וזה פלא פלאות. הרי אדם שהלך וטבל במקווה, זה לא היגיון. מי שטמא, טמא זה טומאה, מה יטהר אותו? איך נכנס למים יצא? טהור. איך? מה ההיגיון? אין היגיון. זה המציאות? זה חוק בטבע. טובל? עולה? כמו תינוק שנולד. גר שטבל כקטן שנולד דמה. גמרנו. אדם טמא שטבל, עשה תשובה, עלה, זה כמו תינוק שיוצא מהרחם של אמא שלו. חדש! וואו! רבותיי, פרשת שבוע שלנו, פרשת פנחס. אתם יודעים מה כתוב פה? התורה מביאה כאן את כלי מדיין. בטח שמעתם על כלי מדיין. שכאשר הם יצאו למלחמה ונלחמו עם המדיינים, הביאו שלל, הביאו שלל, בתוך השלל שהם הביאו, הביאו איתם גם את הכלים. לקחו בשלל גם כלים. מה זה כלים? סירים, מחבטות, יורות, קומקומוסין, הביאו שיפודים והשכלאות, הביאו כל מיני דברים. אז מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? התורה מספרת, מלמדת אותנו, התורה מלמדת אותנו שצריך לעשות לזה טהרה. מה זה טהרה? יש לנו הרי שני דברים. יש טהרה במקווה, הרבה אנשים לא יודעים, מתבלבלים בזה. שאנשים חושבים שבפסח, אם יש להם כלי של פסח, כלי של כל השנה רוצים להכשיר אותו לפסח, הולכים טובלים אותו במקווה. מה יעזור לו מקווה? כבול עוק, אך בול טוב. יש הכשר כלי מדיין שהתורה הביאו. אך את הזהב ואת הבדיל ואת העופרת. את אשר יבוא באש תעבירו באש, את אשר יבוא במים תעבירו במים. טבילה במקווה זה משהו אחר. מה זה? זה אם יש לנו עכשיו כלי שקניתי אותו מגוי,
אז אני טובל אותו במקווה כדי להוציא אותו מרשות הגוי לרשות ישראל, כתבו הפוסקים שזה כמו תפילת גר. להוציא אותו מהסדרה האחרה לרשות ישראל. זה משהו לא קשור בכלל, כלי חדש, קנית מגוי, צריך לטבול. כלים שלנו היום קונים אותם, תוצרת סין, תוצרת יפן, תוצרת קוריאה, תוצרת גיהנם, כל אלה צריכים תפילה, אין מה לעשות. אבל צריך לדעת, אם זה תוצרת הארץ, באמת זה תוצרת הארץ של יהודים, לא שתוצרת הארץ וזה של ישמעאלי, זה גם צריך תפילה. זה צריך תפילה, אבל אם זה של יהודי, לא צריך לטבול, יופי. זה תפילה, לא קשור, אבל יש דברים שבלעו איסור. בלעו איסור, בישלו בפנים בשר חזיר. בישלו בפנים בשר מחלב. זה בלע איסור. הסיר הזה, המחבת הזה, בלע איסור. מה עושים? יש דבר שצריך הגעלה, יש דבר שצריך ליבון. מה זה הגעלה? כבלעו, כך פולטו. הגעלה, מי שלא מבין פירוש המילה הגעלה, אפלטה. להפליט, כמו שכתוב בפסוק, שורו לא יגעיל. מה זה לא יגעיל? לא יפיל. הבהמה לא תפיל לטבלן שלו. הגעלה, הפלטה. גם שאדם אומר, חוץ מכבודכם, מגעיל. מה זה מגעיל? אז בא לי להוציא את מה שיש לי בפנים, להגעיל, להוציא החוצה. בא לי להקיא. למה? זה הפלטה. הפלטה פירושו של דבר, יש לסיר תכונה. יש בתוך הסיר נקבוביות, כמו שיש לך באון נקבוביות, גם לסיר יש נקבוביות. כשמבשלים בסיר, הנקבוביות נפתחות ובולעות את האוכל שעכשיו עשית. בסדר? בישלת פעם שנייה, בישלתי עכשיו, בוא נאמר, ספגטי. הוא בלע את הספגטי. בישלתי עכשיו פעם שנייה אחריו אורז, איך שאתה מבשל יוצא הספגטי החוצה והוא בולע את האורז. ככה זה התכונה שלו, להוציא, להכניס. מה שקורה זה אם עכשיו תיקח כלי בפסח שהוא בלע חמץ, בישלת בו עכשיו כשר, יוצא החמץ החוצה והוא בולע את מה שיש פה. אז הוא הפליט לתוך הכלי איסור. חמץ בפסח אפילו במשהו אסור. לכן מה עושים? הגעלה. מה זה הגעלה? אני לוקח אותו את הסיר הזה, מכניס אותו לתוך חבית של מים רותחים מבעבעים. איך שהכנסתי אותו, מה קרה? הוא פתח את הנקבוביות, הוציא את מה שיש בתוכו. מה הוא לוקח חזרה? סתם, מים רגילים. ממילא הכלי הזה הותר. זה מה שנקרא כבולעו כך פולטו. סיר, איך בלע? ביבש או ברטוב? רטוב, מי מכניס לסיר דברים יבשים? סיר מכניסים בפנים, רוטב תמיד. ולכן ההפלטה שלו תהיה על ידי מים. אבל, לעומתה משבחים ואומרים, יש לנו את השיפודים והשכלאות. שיפודים? זה שיפוד. אתם יודעים מה זה שיפוד. היום אנשים כבר לא יודעים מה זה שיפודים, הכל שיפוד חד פעמי. אבל השיפוד האמיתי היה מברזל. עד היום העיראקים שמבינים בבשר, תראה אותם, מביאים לך, לא תביא לי את השיפודים האלה, את זה שמור בבית שלך, תביא לי שיפוד מברזל. זה צריך ללמוד ללחות יום העצמאות כמו שצריך, שלדעת איך עושים בשר. אבל זה אחר כך, זה סעיף אחר בשולחן ערוך. ללחות יום העצמאות זה מקום אחר. אבל בינתיים, מי שעושה קבב, יודע, אדוני, שיפוד מברזל, הברזל החם מבשל אותו גם מבפנים, אין מה לעשות, זה לא כמו העץ הזה יבש, היה כעץ, מה הוא יוציא לו שם, לא יעשה כלום. השיפוד הזה בלע, קבב שמים בתוכו לחם, שהוא בלע חמץ, איך יפלוט? במים רותחים, הוא לא בלע ברטוב, הוא בלע ביבש. מה צריך לעשות לו? ליבון. ליבון זה מכניסים אותו בתוך האש, צריך עד שיהיו ניצוצות ניתזין ממנו. זה צריך בערך, לפי ההלכה זה משהו כמו 400 מעלות. אז ממש הוא נהיה מלובן, ואז הוא פלט את מה שיש בתוכו. בלע חזיר, לא משנה מה בלע, עשית לו ליבון, נגמר, יופי. רבותיי, עכשיו תקשיבו טוב מה אני חשבתי. איי, זה נפלא. התורה נמשלה למים, נכון? יפה מאוד. אבל תדעו לכם, רבותיי, אדם שטובל במקווה, הוא נהיה טהור. הגמרא במסכת ברכות אומרת, שאסור לבעל קרי ללמוד תורה, אסור לו להתפלל. אסור לו ואסור לו ואסור לו. עד שהגמרא בסוף ניפצה את זה ואמרה לא, מותר לו הכל. למה? שנאמר הלא כל זה כל דברי כאש נאום אדוני יוכפותי שיפוצה צלע. התורה נמשלה לאש. מה אש אינה מקבלת טומאה, אבל דברי תורה אינה מקבלים טומאה. מתי אדם טבל במקווה נהיה טהור. מה זה תיאר לו? הטהרה של מקווה היא מצוינת, אבל היא עדיין רבותיי כמו הגעלה. זה משהו חיצוני. תורה זה אש. תדעו לכם רבותיי, מי שרוצה לנקות בפנים, צריך ללמוד תורה, זה כמו ליבון. זה נכנס בפנים ובחוץ, ותדעו לכם דבר אחד רבותיי. לאדם יש מה שנקרא את הקדושה החיצונית שאופפת אותו, זה נקרא אור מקיף, ויש מה שנקרא פנימי, אור פנימי. תדעו לכם, זה כנגד זה ברא אלוקים. גם בתומעה יש תומעה חיצונית שעוטפת אותו שזה המקיף, ויש את הפנימי. יכול להיות שהלכת למיק וניקית את מבחוץ, אבל בפנים עדיין מלוכלך אח שלי. אתה יודע מה ינקה אותך מבפנים?
על עוד קוד דברי כאש נאום השם. אוכפתי שיפוצץ סלע. אם פגע בך מנובל זה מושכו לבית המדרש. אם אבן הוא נימוח, אם ברזל הוא מתפוצץ שנאמר, על עוד קוד דברי כאש נאום אדוני, אוכפתי שיפוצץ סלע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רוצה לתאר את עצמך באמת? זה המקום. זה המקום! אחים יקרים, זה המקום. יהודי אדלשטיין אמר אתמול, שר הבריאות, אמר אתמול, מי ששומע לי שלא יתפלל בבית כנסת. בית כנסת נדבקים הכי הרבה. מסעדות זה בסדר, הכל בסדר, שם 50. בית כנסת 19 וגם אל תתפלל בבית כנסת. מי שבאמת עושה את זה כי הוא מפחד, ובאמת הוא רגיש, והוא ברמת סיכון, אני אומר לו גם כן, אל תפלל בבית כנסת. אתם יודעים מה מציק לי? לא מציק לי זה. זה מציק לי שזה לא בא מהמקום הזה של באמת על דאגה, זה בא לי מהמקום הזה שמזלזלים בבית הכנסת. למה? למה איכשהו מגיעים לקטע של תורה? טוב, את זה תסגור. למה? יש לך כל כך הרבה דברים שאתה כן עושה. פה פתאום נתקעת. עשו בדיקה רבותיי, בתי כנסיות, הרמה של ההידבקות היו 2%, ומסעדות ואירועים הרבה יותר, 8-9%, לא יודע כמה. מה מול מה? עזבו את זה, אני לא מדבר עכשיו מבחינת שמירה, מי שבאמת, אדוני תפלל בבית, אין לך שום עבירה. אתה רוצה לשמור על עצמך, אתה ברמת סיכון, אתה ליד הורים מבוגרים, תשמע, אני אל תפלל בבית כנסת, גם אני אומר לך. אבל השאלה מאיפה זה בא הקטע הזה? אותו שוטר שבא אליי לתת לי קנס, מאיפה זה בא? מהשנאה שלך אליי? או באמת מהדאגה לקורונה? איזה קורונה במוח שלך? אם היית דואג לזה, לך בתל אביב, יש לך מלא עבודה אח שלי. לך לרמת גן, נתן לך מקומות, אח שלי, אתה ממלא, אתה חוזר עם בעלה של כסף. בעלה אתה עושה. איפה באת? אצל בני ברק כולם שם עם מסכות. איפה באת? רבותיי, חרדים, תלכו, אני אומר לכם, תבדקו אותי. כולם, בכל מקום שלך חרדים, כולם עם מסכות. דווקא, אחרים לא שומרים, ועלינו אתה בא. רבותיי, מי שרוצה לתאר את עצמו, באמת ידע לעצמו. זה צריך לבוא מבפנים. מבפנים, רבותיי, תטבול כל יום במקווה, גם תישאר בפנים, אל תעלה את הראש, זה לא יעזור לך. צריך תורה, צריך ליבון. רבותיי, אנחנו בלענו ביבש, בלח. השם ירחם, מה לא בלענו? בלענו את כל העבירות של העולם. אתה רוצה להתאר? אתה רוצה להגיע באמת למציאות טובה? שמע לי. שמע לי, מי אני? שמע לתורה. צריך ליבון, וליבון לא יעשה אלא באש, ואין אש בעולם רבותיי יותר חזקה מאש התורה. אין, אין, אל תחפש, כי אין, אין. אז עכשיו הבור ריק, אין בו מים, בוא נמלא אותו מים, בוא לא ניתן מקום לשטויות להיכנס, בוא נתרחק מחברים רעים, בוא נתרחק מכל מיני מראות. יש לך טלפון אח שלי, טלפון נועד לדבר, לא לעשות איתו עבירות. למה אתה גולש, אח שלי? גולש מאתר לאתר, די באתר הדין, ודי בכל אתר ואתר, יאלנה, ולעוד, ולכון. תגיד לי, מה אתה עושה? יש על הגולש, אח שלי, גלישות, אה? תגיד לי, אתה יודע לאן אתה נכנס? אתה מבין איפה אתה יכול להתרסק? עזוב עולם הבא, אפילו עולם הזה, אתם יודעים כמה אנשים שאהבו את האישה שלהם, הפסיקו לאהוב אותה בגלל שהסתכלו בזבל הזה, הם הרסו לעצמם את החיים? יש לך מושג כמה נשים הרסו את חייהם, אהבו את הבעל שלהם, היה להם אחדות בבית, והבית שלהם מתרסק לחתיכות? בתומעה והאטימות הנוראה שיש בתוך הזבל הזה? תסלחו לי על הביטוי, אני לא יכול להגיד לזה מילים אחרות. הגמרא אומרת שעל עבודה זרה צריך לדבר בבוטות, זה עבודה זרה. זה משהו שגע אותי. מה? עד כמה? תגידו לי אתם, יש לך טלפון, תחייב אותו לעבודה? אין בעיה. אתה כל כך חייב, אין בעיה. תסגור אותו. תעשה לו מנעולים, תעשה לו חסימות. אין, רק דברים צנועים יעלו לך, בן אדם. מה, אתה גיבור? מה, יש אפוטרופוס לעריות? מה, אתה משחק לי אותה? אני לא הולך עם אייפון, אתם יודעים למה? כי אני לא מאמין בעצמי. אני מבטיח לכם, הנה ליד הספר תורה, פה מאחוריי, אם יהיה לי אייפון, אני תוך שבוע בלי זקן, עושה קוצים בזקן אולי. אני אעשה קרנף על הגב. מה זה? אני לא מאמין בעצמי. מה אתה רב? בדיוק, אני לא מאמין בעצמי. אל תאמין בעצמך, עד יום אותך, לא מאמין. לא מחזיק את זה, לא רוצה קשר עם זה, לא יודע איך מתעסקים עם זה, וגם לא רוצה לדעת. לא רוצה לדעת. זה לא מעניין אותי, אני שונא את זה. אני יודע כמה רע זה הביא לעולם. איך אתה מסתדר? מצוין. שיעורים, איך אתה מסתדר בלי אייפון? ממש התחלתי לרחם על עצמי. והתחלתי לשאול, איך אני מסתדר באמת? אני לא יודע. לא יודע מה לעשות, איך אני אחזור הביתה עכשיו? איך אני אשתדל?
אתה מטומטם, למה אבא שלי היה לו אייפון? סבתא שלי היה לו אייפון. קושי ידעו לסובב את החוגה בטלפון. היום אתה אומר לילדים שפעם היו עושים בטלפון, ככה הם לא מאמינים לך. ככה היינו מחייקים. מה זה הטלפון? איזה סבלנות היה, היום? פעם, מי שזוכר בטלפון, הלחצנים גם היה. היית לוחץ? עד שעשו את זה צלילים. זה כבר נהיה שכלול. אין להם סבלנות לחכות ל... מה זה? תן לי אינטרנט מהיר! מהיר! תעשה G5, G2, G9! איך לעזה אתה עם השטויות שלך? לאן אתה רוצה להגיע? תגיד לי, טמבל. לאן אתה רוצה לקחת את החיים שלך? תגיד לי. זה מה ייתן לך? מה ייתן לך? מה יוסיף לך לשון הרמיה? מה ייתן כל הדברים האלה? תגידו לי אתם. אז תראה עוד מראה ועוד אישה ועוד זה, מה זה יעשות לך? יותר צמא ויותר מתגעגע ויותר לא נוח לך בבית שלך, כי אשתך כבר לא נראית לך מי יודע מה, כי ראית כל מיני אחרות. מה שיד על עצמך, ראית על עצמך ברגליים אח שלי. וזה לא שזה לא היא. זה תתחתן איתה ותתחתן עם עוד 10 אחרות ותראה עוד תמונה, גם 10 אחרות אם יעשו לך, וגם 1,000 לא יעזור לך וגם לא מיליון, כי זה לא ייגמר לעולם. מה שאין כן רבותיי, אותו אדם שיוצא מעיניו מראות ברע, סוגר את העיניים ולא רואה אף אחד חוץ מאשתו, אז בשבילו היא הכי יפה בעולם. אתם יודעים למה? כי אין עוד אחת. אין. כי הוא לא ראה אחרת והוא לא רוצה גם להיות אחרת. אז אשתו הכי יפה בעולם. אבל אחד שפותח את העיניים וכל המחפש, אז מה עכשיו? אללה, איך נפלתי, איך נפלתי, אללה. איך התחתנתי עם הקופה הזאת, ריבונו של עולם? אמא שלי אמרה לי, בחור יפה כמוך, מה אתה לוקח כזה דבר? וואלה, לא שמעתי בכל, תאמין לי, צודקת. ממש יומלל. רחמים, רחמים גדולים. אחים יקרים, גם לה בעקרנה, כך נאמר על בלעם במדרש, הודנה דאבו לגזיזו מיני. בבריאת העולם הגמל כעס. אתם יודעים למה? הוא גדול, אבל יש לו אוזניים קטנות, מי ששם לב. לחמור יש אוזניים גדולות, הוא יש לו אוזניים קטנות. למה יש לו אוזניים קטנות? אומר המדרש, הגמל בבריאת העולם היה לו אוזניים גדולות. בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, למה אין לי קרניים? תראה את זה, שור, יש לו קרניים, איילים, אני רוצה קרניים. אמר שחור, תביא את הראש, חנביא קרניים. הביא את הראש, גזזו לו את האוזניים. אמר לו, הסתכלת על האחרים, גם את האוזניים אני אקח לך. גם לה, בעה קרנה, הגמל רצה קרניים, עודנה דאבו לה, האוזניים שהיו לו, גזזו מיני, גם את זה חתכו לו. הנותן עיניו בדבר שאינו שלו, מה שרואה לא מקבל, ומה שבידו מוציאין מידו. ככה גמרא במסכת סוטה. אז מה אתה רוצה? להישאר בלי כלום? אז תמשיך להיות אהבל. בוא נרים עיניים למעלה, נשמח במה שיש, נהנה ממה שיש לך. תהיה שמח, מה אתה מחפש כל היום במה להיות עצוב? הנה את זה, אין לי ואת זה, אין לי ואהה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 ה
חיים עם האישה אשר אהבת. אהבת בעבר, אהבת בהווה, אהבת בעתיד, זהי. רק ככה אפשר לראות חיים. אבל אם זה לא יהיה ראה חיים עם האישה אשר אהבת, זה יהיה ראה. הוא על החיים עם האישה אשר אהבת, הוא עליך. תתחיל לסגור את העיניים ולהבין, אח שלי, משם לא יצא לך ישועה. כולנו יחד, בעזרת השם, נתחזק, נפנים את הדברים. יש הרבה מה לדבר בפרשה הזאת, תאמינו לי, זה ממש נגיעות, אבל זה דברים ש... כך חשבתי שכדאי היום לדבר עליהם, כי זה דברים שבאמת בוערים על סדר היום. שכל אחד מאיתנו באמת ישתדל לקחת את עצמו לידיים ולהבין, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, ועכשיו מתחילים בין המצרים.